למה דווקא ביאליק ואלתרמן ולא יוצרים אחרים? השירים האלה לא איבדו מהפופולריות שלהם במרוצת הדורות. ביאליק לא חשב שצריך להקל על הילדים. מילים קשות לא מפריעות לילד להבין את הטקסט. בהתחלה, ערוץ הילדים, שמספרו בשלט היה 6, שידר רק שעתיים ביום, וגם בהן היו בעיקר תוכניות רכש. תקופה שערוץ הילדים נכנס, הוא באמת הייתה מדורת השבט, לא היו אופציות. בשנה האחרונה הייתה סערה תחת השירים והתוכן שנמצאים בפסטיגלים בשנים האחרונות. דוגמה לכך הייתה שיר הסלפי. הפסטיבלים והפסטיגלים תמיד שיקפו את מה שקורה בחברה. כולם, כל הנערים עושים סלפי, כולם בטלפון כל היום. בקושי מדברים אחד עם השני. אם תסתכלי על שנת 80, זה היה אותו דבר בדיוק. היום אנחנו נהיינו פתאום נורא צדקנים ונורא באו להגיד שאין תוכן, גם אז לא היה תוכן. אמרו להיות מופע בידור, כיפי. הם מנסים לשלב בין הטקסטים הישנים והטובים של פעם לבין לחנים חדשים בסגנון רוקיסטי וייחודי של היום. את כל משפחה באים ביחד וחווים איזושהי... הייתי קוראת איזו חוויה רוחנית. הילדים מכירים את השירים? מכירים את רוב השירים. בן ילד רע, אמת החובה, אני תמיד נשאר אני. כל אחר. להתחבר לרדיו אחרת.